אז כולנו לומדים מה שנקרא חדווה, חשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, ואנחנו זוקפים את זה לניוטון, אבל היה ויכוח מאוד חזק ואמוציונלי ורגשי, וגובל כמעט כמעט במכות ואלימות ותביעות משפטיות, בין ניוטון לבין לייבניץ. זה אמר שהוא פיתח את זה, וזה אמר שהוא פיתח את זה. כאילו יש איזה, כמו שיש משרד פטנטים, שאתם חושבים על פטנט מסוים, ואתם רוצים שמישהו אחר, לקבל זכויות על הפטנט הזה, ואתם רוצים שמישהו אחר לא יגנוב לכם את הפטנט, אתם חייבים לרוץ למשרד הפטנטים, ולרשום את הפטנט שלכם. ככה גם במתמטיקה. נניח שאם ישבתם עכשיו, וגיליתם איזה גילוי מתמטי אדיר, שאף אחד לא חשב עליו, אתם רצים למשרד מסוים, שכחתי את שמו, וכותבים את מה שגיליתם במתמטיקה, וזה יזקף לזכותכם, אם המשרד ימצא לנכון. אז לייבניץ וניוטון רבו כסח אחד עם השני, מי בעצם פיתח את החדווה. זה לא להמציא, זה לפתח. אבל מה, אני רוצה לספר לכם סיפור, אני הייתי בקייטנה באוניברסיטת תל אביב לפני הרבה הרבה שנים, ושם סיפרו לנו סיפור, אני אוהב את הרכילויות, סיפור על רוסי, מאוד עני, שגר בעליית גג. החדווה של ניוטון, באזור של ניוטון, זה שנים 1687. משהו באזורים האלה. ויש רוסי עני שגר בעליית גג. עני עני מאוד. והיה יושב עם המחברות ומפתח, ומפתח מתמטיקה, מפתח מתמטיקה, מפתח מתמטיקה. ובשנת 1750 בערך, תזכרו שאז המידע לא היה מתפרסם כמו היום. כלומר, ברגע שפרסמתי משהו, כל העולם יודע. באותם שנים, גם אם ניוטון פרסם את החדווה שלו, זה לא חוכמת ההמונים, זה לא מתפרסם, זה לוקח, זה שנים על גבי שנים עד שזה מגיע לכולם, לאקדמיות וכל מיני כאלה. אז שוב, נחזור לרוסיה, על יד גג, אני יושב ופתח לימוד עצמי, אוטודידקט, כותב וכותב וכותב ופתח, וברגע מסוים הוא רץ עם הספרים שלו למשרד שבו הוא אמור לרשום את הפטנט שלו במתמטיקה. ואומר, תראו, זה מה שפיתחתי. ואמרו לו, אתה חמוד, אתה נחמד, איחרת במאה שנה. ניוטון הקדים אותך. לצערי, השם שלו לא ידוע. השם שלו לא ידוע. אבל מה אנחנו לומדים מהאדם כזה? באמת, כאילו, תראו את הגאונות. הוא עני. קודם כל, הוא עני. גר בעליית גג. לומר שהחוכמה לא ניתנת לעשירים, זה לא פונקציה של כסף, זה פונקציה של רצון. ברגע שאתה רוצה משהו, אתה יכול לפתח, אתה יכול ללמוד דברים, לקדם דברים, ולהגיע להישגים אדירים. דבר שני, אתם רואים מה זה? לימוד עצמי. לימוד עצמי יש בו כוח אדיר. כוח אדיר של להעמיק לדברים, לחדש דברים. תתחילו לפתח את התכונה הזו של לימוד עצמי. לא שמישהו אומר לכם משהו ואתם מדקלמים, אלא שמישהו מלמד אתכם משהו ואתם לוקחים אותו צעד קדימה. לזה קוראים הגאון שיחר את גאונותו.